צריכה להיות לגבי מי שהבן. זה רק התבססות קורית בזה, זה לא איזה אינסטנט בום פלאק וזה קרה לפחות. לא קרה לאף אחד ככה. גם אם זה היה מאוד חזק, ההתניות אצלהם שיחקו והיא הייתה נדרש על דרה או הם נשרפו. והיה מספיק עוגן להישאר מוגנים או בעצמם או לחקור את זה וחקירה לתוך עצמם. איך זה, מה זה העוגן הזה? שבעצם... העוגן זה אתה. כי העוגן זה אתה, כי אפשר להשתמש בתחושה הפיזית כעוגן, בנשימה כעוגן, בריכוז כעוגן, בשאלה כעוגן, או הצהרה ושאלה, ועצמך זה לא באמת עוגן, רק כאנלוגיה, זה בעצם התמוססות של המחשבה לתוך זה שלא נע. זה הכי עוגן לא. אז נגיד מלח, העוגן שלו זה עוד כבישים שהוא דבוק אליו, לא? הוא מעוגן לזה. עכשיו ניקח את כל הכבישים האלה, נזרוק אותם לתוך מים, הוא מתמוסס. במה הוא מעוגן עכשיו? הוא איבד את עצמו, לא? אין לו עוגן. אין לו עוגן, רק זה הכי עוגן, הוא לא יכול יותר להיפרד משום עוגן, נכון? כל עוד הוא גביש, מחובר, מודבק לעוד גבישים, זה העוגן שלו, הגביש היותר גדול, כל הכבישים. תפריד אותו, איבד את העוגן שלו. אז הכבישים האלה זה אנלוגיה שעוד אם יש הזדהות וזה אובייקט, מחשבות, שזה מתמוסס, זה הגביש של מלח בתוך המן. אז התהליך של התעוררות זה מלטינג. התמוססות. אני אגיד לך למה אני שואל, כי כשאתה נתת כמה פעמים את ההכוונות, זה באמת כאילו להסתכל מאחורה. כאילו אתה מסתכל מהעיניים ולנסות להסתכל מאחורה, שזה כאילו ממקום עמוק יותר. כן, זה תשומת לב מופנית פנימה, לא החוצה. כן. כי זה איפה תשומת לב. זה הדבר הכי מהותי, איפה תשומת לב. עכשיו, שיצא לי איזה פעמיים שהרגשתי שכאילו אני עושה את זה חזק מדי אחורה. מה זה אומר? מה זה אומר חזק מדי? מה חשת? חשתי ש... אני שוקע אחורה מאוד עמוק. וזה ממש הרגיש... לחץ פה, בכל האזור הזה. זה רק תשומת לב נע לגוף. לגוף. היא פשוט נעה לאובייקט. הוציא אותי מפוקוס לגמרי. נכון, כי זה נע לאובייקט. אוקיי. הראש פתאום, ואז זה לחץ, כן. זה אומר פרשנות, ואז יכול להיות תגובתיות, או שאני לא אוהב את זה, אז זה עוד תגובה. זה היה בעיקר חוסר פוקוס, חוסר נוכחות, זה עשה את ההפך מה... יש לברוש את הכל בתוכנו. זה לא משנה, כל ה... לא, בסדר, אז... זה נותן לך בהירות פתאום. נכון, נכון, נכון. יופי. עוד מישהו? מי היה בפנות? איזה? פיזית. אוקיי. אז רק הייתי לקחת אותי. בסדר. מה עוד? חיים גם אין מה לעשות גם. אין מה לעשות. הגוף מושך את תשומת הלב. אם לא יודעים להתמזג לתוך זה, אתה לא יכול להילחם בזה. אז... זה מה שהרגשתי שאני רואה. לחוש את זה בלי קטלוג. זה קטלוג. את מקטלגת, את מתארת משהו. ככל שאתם תחושו את עצמכם, הקטלוג הזה, הקטלוג המכני הזה ילך ויחלש ויתפסק. הוא לא מעניין באמת.
אתם מתחילים לראות שזה הלבשה. ההלבשה הזאת היא לא הדבר עצמו, אתם מתעניינים בדבר עצמו, לא בהלבשה, נכון? זה כמו מסכה. אז בהתחלה רגילים להתעניין במסכה ולהאמין שהמסכה היא אמיתית. פתאום אתם רואים את המסכה, ומסירים את המסכה בשביל לראות את הדבר. אחרי זה המסכה כבר לא מצליחה להסתיר כי אתם רואים את הדבר. אחרי זה כבר ההרגל הזה נחלש וזה מתמוסס. יש משהו כשאני יושבת עם עיניים פקוחות ומתמקדת נגיד בבורג שם, הרבה יותר קל לי, המחשבות לא נתקעות וזה הרבה יותר קל. אם אני עוצמת את העיניים, אני שוקעת הרבה פעמים לתוך הלום וזה עוזר לי מאוד להתמקד. אני ראיתי שעם עיניים פקוחות, כאילו בעצם כשהעיניים פקוחות יש המון גירויים והמון אובייקטים בסביבה וזה עושה לי הפוך, אני לא מתמקדת נוער במשהו אחד שהוא יציב וזה עושה לי הרבה יותר להרגיש את השקט. נכון. אני לא יודעת למה. גם לי אבל. מה? גם לי. כן? כי בגלל זה, לפעמים בזה, יש תרגולים מתרגלים רק עם עיניים פקוחות. אין עיניים סגורות. יש סיפורים שהיה איזה זן מאסטר, והוא הלך לשבת איפשהו, והוא ישב מול איזה קיר כזה של אבנים בטבע גדולות, ורק עם עיניים פקוחות, והוא נרדם, הוא חתך את האישונים שלו בשביל שהוא יישאר ער. עכשיו, התיאורים האלה נראים אכזריים, רק זה סימבולי, מה הוא עשה? הוא בעצם היה נחוש, הוא לא הולך להירדם. הוא לא הולך יותר להירדם לתוך החלום. אז זה היה סימבולי, הוא נשאר עם עיניים פקוחות לרווחה. רק העיניים הם... נכון? מה? כוונת האפפים בטח. סליחה, מה אמרת? אמרת אישונים, לא, האפפים, סליחה. אפפיים. זה, הוא חתך אותם. כי הוא הרגיש שהן נסגרות לו. אז שהעיניים יישארו פקוחות לרווחה, רק זה עיניים פנימיות, זה לא חיצוני. אני בספק שמישהו עשה את זה. זה רק סימבולי על מה זה מצביע. להישאר ער, וגם זה מצביע שתישאר עם עיניים פקוחות, כי אם אתה סוגר אותם, בהתחלה אתה נופל לתוך חלום הרבה יותר מהר. בתוכי, אני רק יכול לשתף את החוויה, לפני שהייתה ממש התבוססות, ההכרה הראשונית במי שאני הייתה עם עיניים פתוחות, ולא הייתי יכול לחוש את עצמי עם עיניים סגורות. גם אם הייתי חש שקט, זה לא הייתה החוויה של מי שאני. זה עדיין היה רק איזו השתקפות ונעים, זה לא היה זה. זה לא היה חור במלוא הדרום. ועם עיניים פקוחות זה התחיל להתגלות, וגם אז רואים שהמחשבות יותר שקופות. לא נתקעות. אז יש גם עוד איזו הבדלה, הנקודת ייחוס גם. מה קורה ומה שלא שוקע לתוך חלום. בין מה שקורה, העיניים תופסות, ובין המחשבות. וזה משחק אצל אנשים אחרים אחרת. רק אם אפשר לכנס את תשומת הלב, עיניים פקוחות יכולות לעזור מאוד. גם רמנה מדבר, הוא הצביע. עם עיניים פקוחות, עם התודעה מספיק חזקה להפנות את תשומת הלב מלנוע החוצה לחוש הראייה, יותר קל לזהות את עצמך. ואז תתחילו לזהות את עצמכם, לא רק שאתם יושבים. שאתם רגע עומדים, ונניח אתם עומדים מול מקום יפהפי, לרגע תראו את היפהפה, תעזבו אותו. תראו מה באמת זוהר ויפה. תמיד. זה לא קשור למה שנראה בחוץ.
וככל שתזהו את זה, אתם עומדים עם מישהו והוא מדבר, אז אל תסתכלו עליו. תסתכלו לתוך עצמכם, עם עיניים פקוחות. לפעמים אנשים מדברים איתי, ואני בכלל מסתכל ככה, אולי שמתם לב, או אתה יכול לדבר איתי או מישהי, ואני מסתכל הנה. זה לא שאין הקשבה מלאה. ריק. הכל נקלט, רק אני חווה שקט. אז מהמקום הזה, הדיבור יהיה הכי מדויק. נכון? תגובה גם. הפעולה גם הכי מדויקת. אין תגובה. יש שקט. לא, אם אתה צריך לעשות משהו, להגיב למישהו על משהו. פעולה. פעולה. זה אותי באופן אישי, זה אחד הדברים שהכי מחזקים אותי באמונה בדרך. כי אני רואה את זה, שזה קורה בפעולות האמוניות. אז אתה לא צריך להאמין. אתה מתחיל לחוות את זה, יש לך מספיק חוויה. זה מחזק אותי. כן. אם זה לא, זה לא שווה. עדיף לך ללכת, לכולכם לכו מפה. באמת. אם זה לא עובד, וזה לא מיושם בחיים, אז מה שמשותף פה הוא כלום, לא שווה כלום. באנגלית הייתי אומר, If you cannot put it into use, it's useless. If you can put it into use, it's useful. אמרת קודם על הסנטרים של הגוף. כן. אולי זה מה שאני לא הצלחתי. לא יודעת אם זה בישיבה היום. רגע. הגוף מאוד היה נוכח. אם את עומדת בלי להישען, אז המרכז עובד. גם כשעמדתי בלי להישען. לא, קודם זה הסתובב. בסדר, רק המרכז עובד. ברגע שזה, זה בגלל חוסר הנוחות המנטלית בתוכך. כן? זה לא הגוף. הגוף הוא לא חסר מנוחה. זה פרשני. זה התגובתיות. כן. החוסר הנוחות בגוף זה משהו מנטלי? זה לא... זה מחווה פיזי בגוף. כן, זה רק מנטלי. בגלל זה יש להתחזק, לא סתם, יש פה אנשים כבר שהם יותר עברו דרך זה, כי זה לא מיומנים אפילו, זה דרך חוויה לעבור, שהם יכולים לשבת ויהיו עליהם זבויים, יתושים, יקצו, חם להם, קר להם, לא נעים להם, ולא יזוזו. זה לא קסם, הם עברו דרך התגובתיות בלי לזוז, שהתגובתיות מאבדת מהכוח שלה, גם כשהיא עולה, הם יכולים להיות בתגובתיות בדיוק כמו האחר שזז כל הזמן, רק הם לא מזינים אותה יותר, היא נחלשת ומאבדת מכוחה. זה דרך, זה נקרא cultivation. לטפח את היכולת הזאת דרך חוויה, אינטלקטואלית אפשר ללמוד את זה. כי כשיש תגובתיות זה מנטלי, ואני מגיב לזה, אז זה... דרך ששוב ושוב אתה לא זז. כן. אז יש עניין פה של זמן ודרך. כל אחד יכול לקחת לו 10 שנים. לתודעה דיברנו, התודעה יהיה כל מה שיש לה בשביל להתמוסס לעצמך, זה זמן. זה זמן. זמן הוא מאוד מהותי. בטח, מה אתם עושים עם הזמן? יוצאים החוצה לתוך החלון, מזינים אותו או מתירים את החלון. זה כמו מאזניים, כמו שאתה נשמע יותר במקום הזה, אז אתה... זה מה שאתה אומר? אחרי זה על עצמכם, שזה מחוץ למימד של זה. רק אז כל פעם שהתנאיה מופיעה, הזמן מתחיל באותה. בגלל זה... יש כל אחד, יש לו לשאול את עצמו. דבר ראשון, האם זה הדבר, הוא make it the first priority of their life. איך בעברית אני אגיד? אם זה... אם זה העדיפות הראשונה. אם זה העדיפות הראשונה. עכשיו, גם אם אני אומר שהעדיפות הראשונה, אני חייב להיות במדד, ביום-יום, איזה עדיפות באמת, בפעולות, או היעדר הפעולות בתוכי,
או העבודה הפנימית, מה באמת קרה. כן? כי מישהו יכול להגיד לי, לנותן זה סדר עדיפות ראשונה בחיי, רק אם אני אסתכל ואני אהיה לידו, כל העדיפות שלו היא החוצה בכלל. הוא לא עוצר בכלל, הוא לא מתבונן, אם הוא בסרט או סיפור, ואני שואל אותו, אתה רוצה לדעת האמת, הוא כרגע עסוק, אין לו זמן, נדבר על זה אחרי זה. זה לא שייך לפעולות שאתה עושה ביום יום. איפה תשומת הלב שלך? אז בעצם זה יהיה מדד, זה לשאול דבר ראשון, האם זה דבר הכי מהותי בחיי, האם זה first priority. ואז זה, אני אומר, אוקיי, זה גם חייב להיות מדיד באקשן. או אחיו mental action, או verbal action, או physical action. או יעדר physical action, יעדר verbal action. מה זה אומר? זה אומר אני משתדל לא לקשקש, חוץ מלפחות על משהו שיחזיר את התודעה למי שאין. זה קורה באופן טבעי. לא, זה לא קורה באופן טבעי. אלא אם אתה מתבסס בעצמך. רק לפני זה. כמה פעמים אתה נפגש עם מישהו ואתם מדברים על משהו שלא מחזיר אותך, זה מכניס אותך לתוך החיים. אני מתחיל לאבד עניין בזה. זה כבר סימן טוב. זהו, אני חושבת לגוש אנשים, זה זווה. זה זווה? גם את לא... זה זווה, זה נהדר. אתם לא שמתם לב שאנשים בכלל לא מעניינים? לא שמתם לב. מתחילים לשים לב. כי אתם פוגשים אנשים, תראו, גם הבן אדם שהכי עניין אתכם, בסוף איבדתם עניין בו, לא? אם תשימו לב מקרוב בזכוכית מגדלת, תראו שאנשים לא באמת מעניינים. אלא אם נשארים על משהו שהוא באמת מעניין, ואותו נושא שמחזיר אותך לעצמך, זה הכי מעניין. אז זה כבר לא הבן אדם. זה הנושא שמכוון ומחזיר את התודעה לעצמך. אבל אין לי את החוויה שאתה דיברת, שכשאתה בתוך עצמך זה סיום עניין. אין לי עדיין את החוויה הזאת. בסדר. אפילו לא בדמיון. ובדמיון זה לא. אני יודעת, אפילו לא ב... בסדר. אין... איזה מסה קריטית. אז... אני אתאר את זה ב... או שזה קורה מספיק חזק ואז זה סיום עניין, או שזה החוויה היא לא מספיק חזקה ואז... העניין הוא להעמיק פנימה, ואז זה התובנות והראיות שהן מאוד חשובות גם, נכון? וזה דרך הידע, אם אני אקרא ויעמיק ויקשיב לדברים שכל ישירו את התודעה אצלי אקטיבית להתבונן פנימה, אז זה כבר מעניין, לא? פה משעמם אותך על מה שאת אומרת? היא באה פה מסוממת. אז זה לא משעמם. אז עכשיו... ברגע, מה שיכול לקרות, ואם נשארים, זה שפתאום זה זוהר, את עצמך, בתוכך, זה זוהר יותר ויותר, והחוויה היא נהיית כל כך, מעבר לכל מה שאפשר לדמיין, שהתודעה גם שלה מספיק להתמוסס לתוך זה. ואז, זה מתחיל. וזה לא דבר שאפשר לעשות, זה דבר שקורה אם מספיק קרוב, אם מחזירים את התודעה מספיק קרוב לעצמכם למקור האור. אני לא יכול לגרום לעצמי, זה כמו שאתם תגידו, אוקיי, אני עכשיו אגרום לעצמי לשבת 10 שעות ביום, אתם תסבלו, רק תסבלו מאוד. כי זה לא דבר, אתם מאלצים משהו. שהוא לא קרה במוכנות שהיא התאהבות והיא היא תציף קונפליקט ומלחמה פנימית במקום והתנגדות שהיא אולי תזיז אתכם מזה, לא אולי, היא תזיז אתכם, כן? במקום משהו שכמו מגנט ימגנט אתכם. אז כמה זמן זה נדרש? אנחנו לא יודעים. לכן מי ש יש לו אורך רוח ומתמיד, כי זה עבודת חיים, הוא שזוכה. אלה שלא, לא זוכים. כשדיברת על ה-verbal, זאת אומרת לדבר על הנושא?
אם אתה מדבר, עדיף ככה לדבר, לפגוש מישהו ש... אני מרגיש שאני מדבר על הנושא הזה, הוא עושה עבודה פנימית מאוד חזקה אצלי. זה יוצר ממש את ההתחברות לעצמי. אני רואה בתוכי שהדיבור על הנושא זה לא בחירה, כי גם הייתי תקופות שבשתיקה, אפילו שנה, כמעט שנה שבתוכה היו כל שבוע כמה ימים שתיקה, כמה ימים שלא הייתי רואה עוד אולי משפחה שהייתי משתף איתה. זה היה ממש מצומצם, וגם אז הייתי לבד. וראיתי שהכי מסונכן בביטוי בחיים האלה זה שיתוף, ואני גם יודע למה, או אני מבין למה, כי נגלה לי גלגולים אחרים שראיתי מה היה שלא היה שיתוף. אז זה אומר, כשזה מתאפשר, זה הכי, בביטוי של החיים, החוויה הכי מסונכנת. נכון. ואז אם יש... עוצמתי. רק זה יכול להיות למישהו אחד, למישהו אחר זה יהיה שקט, הוא לא ידבר, הוא לא ישתף עם אף אחד. ואחר, זה לא ידוע. אני רק משתף שיש זיהוי כזה בתוכו. כל אחד מה שעובר במקום. כן. זה בעצם הביטוי. כן, אפשר להגיד שזה האישיות. האישיות, אצל כל אחד, מבטא את עצמה. גם אצל אדם משוחרר היא מבטא את עצמה, הוא לא מזוהה איתה יותר. אין שם אף אחד שמזדהה. רק זה ממשיך לבטא את עצמו עד שהגוף לא שם. וזהו, נגמר. אין יותר אישיות שממשיכה. והאישיות היא לא רק מהגלגול הזה, היא נבנית, היא באה כבר. אז היא גם באה עם ידע מלפני. עם ידע, עם זיכרון של חוויה, עם ידיעה, היא באה עם כל הדברים האלה. זה לא נאבד. רק הסיפור האישי לכל סביב הגוף, הוא נשקף, הוא נשקף, הוא נשקף. והוא מתגלה גם, אבל זה לא כל כך חשוב. אז גם הכיסויים יש באים. כן. אז כן, הכיסויים. יש הרבה יותר כיסויים, אז זה עבודה יותר... כן, רק לכולם יש לעבור את חמשת הכיסויים. כן. גוף, אנרגיה, אגו, אינטלקט, שזה בעצם בינה או יכולת הבדלה וחקירה לתוך עצמך, עושר נחות ומישהו. אם את חש האנרגיה מאוד חזקה בגוף, התשומת לב שלך תהיה על זה, זה כמו אובייקט. לכן אנשים שנחים בתוך עצמם לא עובדים יותר עבודה אנרגטית.